פרופסור נחמן אש, הפרויקטור הלאומי שלנו, בוקר טוב לך, אדוני. בוקר טוב, עטילה. שמע, מלא אנחנו מקבלים את העובדה שהממשלה נכשלה בטיפול הקורונה ואנחנו בסגר שלישי. מלא. עוד נדבר על זה. אבל תסביר לנו למה ההורים צריכים לשלם את המחיר הכבד הזה של הפעוטונים ושל הגנים. ראשית, אנחנו יוצאים לסגר בעקבות עלייה גדולה מאוד בתחלואה. צריך להבין שאנחנו נמצאים היום במעל 3,000 מאומתים ליום, מעל 90 חולים קשים שמגיעים כל יום לבתי החולים. אנחנו נמצאים מעל 500 חולים קשים בכל בתי החולים. כלומר, זה הזמן לנקוט בצעדים, ולכן גם הוחלט על הסגר. זה הזמן או שזה כבר מאוחר מדי? זה הזמן לעשות את זה. אנחנו הצענו, כמו שאתה מכיר, צעדים גם קודם לכן, ודנו עליהם לפני שבועיים שלושה, אבל ההחלטה על הסגר צריכה להיות באמת מיידית. זה הזמן, הכוונה היא שאי אפשר לדחות את זה כמובן. לצד זה הוחלט לשמר מעט ממערכת החינוך כדי לא לפגוע בילדים הצעירים וכדי לא לפגוע בהכנה לבגרויות, והוחלט לתחם את זה בלוח זמנים יומי, כמו שציינתם פה, גם כדי למנוע את התערבבויות של הקפסולות שקורות בצהרונים, וגם כדי להגביל את שעות הפעילות כך שזה יהיה מוכל בשעות מסוימות ולא יגרום לתנועתיות לאורך כל היממה, או לאורך כל היום למעשה, שעות ארוכות. כל צעד כזה תורם משהו בסופו של דבר להורדת התחלואה. זה נכון שזה קצת מסובך, קצת נראה לא מובן, אבל המטרה בסופו של דבר היא להוריד את התחלואה. פרופסור, השבועיים, האם הם מספיקים כדי לגמור את הסבב הזה? אני מאמין ששבועיים לא יספיקו. נקבע שלאחר שבועיים תהיה הערכת מצב, נראה האם להאריך בשבועיים נוספים, וקרוב לוודאי שזה מה שנידרש. אני לא חושב שתוך שבועיים נדע להאריך ולראות את הירידה בתחלואה בצורה ברורה, ונצטרך לשבועיים נוספים. אז אתה מעריך כרגע שהסגר יכול להיות בכמעט חודש, מה שאני מבין. נכון, לפי מה שהצגנו אתמול בישיבת הממשלה, אנחנו הערכנו שהסגר צריך להימשך כ-25 ימים, זה על פי התחזיות והערכות שלנו, וכדי להשיג אפקט משמעותי ולהוריד את מספר החולים בצורה משמעותית מתחת ל-1,000 מאומתים ליום, ועל ידי כך שנוכל לגשר על פער הזמנים עד שהחיסון משפיע, אני חושב שידרש סדר גודל זמנים כזה. אתה אומר, לו חברי קבינט הקורונה היו מצביעים כבר לפני כשבועיים על הריסון המהודק, אותו מתווה שאתם הצעתם במשרד הבריאות, היינו יכולים להימנע מהסגר הזה בעצם. יש אפשרות כזאת. אנחנו, גם כשהצגנו את זה, אמרנו שלא בוודאות אפשר להימנע מסגר, צריך לראות מה יהיה האפקטיביות של הריסון המהודק. אבל בהחלט אם היינו עושים צעדים כאלה, אז יכול להיות שהיום היינו נמצאים במצב שבו התחלואה יורדת והיינו יכולים להימנע מסגר. זה לא בוודאות. בכל מקרה, שוב אני אומר, עכשיו נכון לעשות את הסגר וצריך לעשות את זה מיידית. אבל מה ההיגיון, פרופסור אש, בלקטוע, לתת לילדים ללכת לגן ילדים, שזה יופי, זה מבורך, אני חושב שכל הורה שמח לשמוע את זה, ואז לקטוע את היום הזה אחת בצהריים באמצע היום. מה ההיגיון בזה? טוב, זה הכל עניין של איזונים. אנחנו הצענו, בהצעה המקורית שלנו הייתה לסגור את כל מערכת החינוך. אנחנו חושבים שההתפרצות של התחלואה עכשיו מחייבת צעדים יותר נוקשים. בדיונים כמובן עלתה החשיבות, כמו שאתה ציינת, לפתוח את מערכת החינוך. יש לזה הרבה מאוד יתרונות, גם לילדים עצמם וגם להורים. והוחלט על מסגרת כזאת שהיא גם לא פורצת את השעות, וכמו שציינתי, את הערבוב של הקפסולות ואת המצב שבו היכולת לשלוט על התחלואה הוא פחות טוב, לבין סגירה מלאה. זו סוג של פשרה שהגיעו אליה. יש בה היגיון אפידמיולוגי, יש בה היגיון רפואי, יש בה היגיון שאתה יכול להגיד, אוקיי, התפשרנו,
ויש בזה איזשהו היגיון שתצטרכו להבין אותו. כי זה מה שאנשים מצפים, פרופסור אש, לשמוע הסברים לוגיים. אנשים רוצים לדעת למה התקבלה החלטה כזו או אחרת. טוב, יש בה היגיון אפידמיולוגי, שום דבר לא מוחלט, אבל יש בה היגיון. הערבוב בקפסולות תורם בסופו של דבר לתחלואה. נכון, ניהלנו את זה בתקופה האחרונה בצורה לא רעה, אבל יש לו תרומה לתחלואה. שעות הפעילות יש להם תרומה לתחלואה. ככל שההסתובבות במסגרת הסגר הזה, ככל שההסתובבות ברחובות והמפגשים נעשים לאורך יותר שעות, קשה יותר לשלוט בזה, ויש לזה תרומה. השאלה היא באמת מה התרומה? כמה תרומה יש בדבר הזה? אני לא יכול להגיד כמה זה תורם להורדת תחלואה, זה שמסיימים את הלימודים באחת ולא בארבע. אתה באופן אישי תומך בזה? אני באופן אישי תמכתי בכך שכל הלימודים יהיו סגורים לתקופה הזאת של השלושה שבועות פלוס שהצענו. אז למה עמדתכם לא התקבלה? מאחר... בסופו של דבר זה דיונים בין השרים שהחליטו להגיע לתוצאה הזאת, מהאיזון הזה בין חשיבות הלימודים והצורך בעיקר בגיל הרך לא לפגוע בלימודים. אני מבין את השיקול הזה, זה לא שאני חושב שהוא שיקול מאוד לא נכון, אבל בראייה שלי, בהיבט הרפואי, אני חושב שהיה צריך ללכת לצעד יותר מחמיר, כדי להוריד את התחלואה בצורה חזקה יותר לתקופה הקרובה. כלומר, אתה היית הולך על משהו הרבה יותר קשוח. מה היה פה, פוליטיזציה של התהליך? ואני גם אשאל אותך מה קרה בחודשים האחרונים, מדוע לא נעשו צעדים דיפרנציאליים כדי להילחם בערים האדומות, להילחם באזורים אדומים? מה קרה במגזר הערבי? לא נעשה דבר? אז לשאלה הראשונה לגבי פוליטיזציה, אני לא יודע להגיד. אני חושב שהעמדה, למשל, של שר החינוך שמגן על החינוך, היא עמדה ראויה ונכונה. או ששר האוצר מגן על העסקים, זה עמדה ראויה ונכונה. בסופו של דבר צריכה להתקבל החלטה של מה כן. וההחלטות הן מורכבות, השיקולים הן מורכבים, וזה מביא לתוצאה שהיא לפעמים קשה להסברה, כמו שאנחנו מדברים עכשיו. לגבי הצעדים שנעשו עד כה לאורך כל התקופה, אכן הם היו מוגבלים מאוד בתוצאה שלהם. אני חושב שחלק מהצעדים היו מוצלחים, היו אזורים שסגרנו והתחלואה ירדה, אבל מצד שני היו גם אזורים שסגרנו והתחלואה לא ירדה. עשינו פעילויות רבות לאורך כל התקופה הזאת. ההתפרצות כעת, אני לא בטוח שהיא תוצאה של יציאה משליטה של התחלואה הקודמת שלא השתלטנו עליה, אלא יש פה משהו חדש של החורף, היינו מוכנים לכך שיקרה משהו חדש בחורף. יכול להיות שיש פה השתנות של הנגיף, דיברנו על וריאנט חדש שכנראה נמצא בינינו, כך שיש פה דברים חדשים שקרו שלא בטוח שהם קשורים לצעדים הקודמים שעשינו. בכל מדינות העולם, בכל מדינות העולם המערבי מתמודדים עם ההתפרצות הזאת. אנחנו רואים מה קורה באירופה. אני חושב שאנחנו עושים את הצעדים שלנו אולי לא מספיק מהר מבחינתי. הייתי שמח שההחלטות היו מתקבלות יותר מהר, אבל אם אתה משווה את זה לעולם, אז אנחנו עושים את הצעדים יחסית מהר. ואני מקווה שגם הפעם נצליח להשתלט תחלואה. כן, אתמול אמרת שאם לא נלך להגבלות יותר, אנחנו בעצם יהיו 3,000 מתים בחודשיים. זה בעצם כמעט מספר המתים שהיו בעשרה חודשים האחרונים. אנחנו כבר שמענו תחזיות על 5,000 מונשמים, שמענו תחזיות על 10,000 חולים בבתי החולים. אתה עומד מאחורי התחזית הזו? מה שאמרתי, אני רוצה לדייק, זה שאם לא נעשה שום צעד, נכון. התחזיות והסימולציה שעשינו היו שבאמת בחודשיים הקרובים נוסיף עוד 3,000 נפטרים, למעשה כמעט נכפיל את מספר הנפטרים שהיו עד כה. כלומר בחודשיים, בחודשיים יהיו פה מספר המתים שהיו בעשרה חודשים, זו התחזית.
כן, אם לא, כן, אם לא היינו, לא, זה לא התחזית, זה לא יקרה. בוודאי שזה לא יקרה. אסור לנו שזה יקרה. אם לא היינו עושים שום צעד, כלומר, אם היינו ממשיכים בהתנהלות הרגילה, זה מה שהיה קורה. זה הסימולציות שעשינו, זה המספרים. קשה להאמין לזה, אבל ההתנהלות של המגפה הזאת היא מעריכית. ואם אתה לא עושה כלום, כל יום מוכפלים מספר המאומתים, ויוכפלו מספר החולים הקשים, ויוכפלו מספר המתים. אם לא נעשה שום צעד, ברגע שאנחנו עושים צעדים, והסגר הזה ימנע את זה, כמובן שלא נגיע למספרים האלה, אנחנו לא רוצים להגיע למספרים. פרופסור אש, יכול להיות שאתם קצת היסטרים בגלל המוטציה, בגלל שאין לכם מספיק אינפורמציה לגבי המוטציה שמסתובבת כאן, ואולי גם הגיעה לישראל. ופה אני גם, מה שנקרא, משלב עוד שאלה. האם אתם יודעים משהו על המוטציה הזאת לגבי איך אני נמצאת וכמה היא מסתובבת במדינת ישראל? יכול להיות שזה משפיע על קבלת ההחלטות? אנחנו לא השפענו מהמוטציה, ובוודאי שאני לא מתחבר לתיאור שתיארת. צריך לקחת את זה בחשבון. מה שמשפיע עלינו בעיקר זה קצב עליית התחלואה שאנחנו רואים בעשרה ימים האחרונים, בין אם המוטציה כאן ובין אם המוטציה לא כאן. לגבי הידיעה שלנו מה קורה עם המוטציה, אז מה שאנחנו יודעים זה מה שנבדק אתמול, שיש ארבעה מקרים שהגיעו מאנגליה, ובמיפוי שעשינו מדובר במוטציה המדוברת. ארבעת המקרים האלה הותרו ונמצאים בבידוד. אנחנו לא יודעים בינתיים לגבי ההתפשטות מעבר לזה. ניתן להניח שהמוטציה כן נמצאת בינינו והתפשטה. אנחנו לא יודעים באיזה היקף, אנחנו עושים את הבדיקות בימים האלה. אני רוצה דווקא פה להרגיע ולא ליצור פאניקה או היסטריה, ולומר שהמוטציה הזאת, ככל שאנחנו יודעים, חומרת המחלה לא יותר חמורה, מדובר באותה מחלה, היא מתפשטת יותר מהר, ולכן אנחנו רוצים לנקוט באמצעים שיגבילו את ההתפשטות שלה. אני רוצה רגע לחזור איתך, לא צריך להיכנס לחרדות מיותרות בעניין. אני רוצה רגע לחזור איתך לעניין ההגבלות, לעניין התחבורה הציבורית. בעצם גם הסגר הראשון וגם הסגר השני צומצמה כמות או צומצם היקף הקווים בתחבורה הציבורית. מה שראינו, אני מניח שגם אתה ראית את התמונות, זה אומסים רבים וצפיפות גדולה בתוך האוטובוסים. הפתרון הזה בעצם נכשל כבר פעמיים. למה בפעם השלישית לנסות עוד פעם לצמצם את התחבורה הציבורית? לא, אין כוונה לצמצם את התחבורה הציבורית. יש כוונה לצמצם את מספר האנשים בכל אוטובוס. כדי להגיע לזה דווקא צריך להגדיל אבל את מספר האוטובוסים. הדבר הזה לא נחף, אנחנו גם יודעים שהדבר הזה גם מביא לצמצום של קווים, של פעילות התחבורה הציבורית. זה מה שראינו בשני הסגרים האחרונים. אין שום סיבה לצמצם קווים. אני מתנגד לצמצם קווים. זה מביא בדיוק לתוצאה שאתה אומר. ולא זאת המטרה, והמטרה היא להפך, המטרה היא שיהיו פחות אנשים באוטובוס. זה שזה לא נאכף ולא מתקיים, זה לא בסדר, זה צריך להתקיים. בתחבורה הציבורית, צפיפות בתחבורה הציבורית היא בהחלט עוד משהו שגורם לתחלואה. אף אחד לא אומר לצמצם את התחבורה הציבורית, אלא את מספר האנשים בכל אוטובוס. פרופסור אש, אני רוצה לדבר איתך גם על המסחר ברשותך. אתם נכנסים לסגר, אנחנו נכנסים לסגר גדול עם 3,500 חולים ביום. בפעם הקודמת נכנסנו לסגר סביב ראש השנה עם 9,000, כמעט 10,000 חולים ביום. ומהר מאוד המספרים האלה התרסקו, אפילו מהר ממה שציפינו. אין שפעת עונתית, כלומר אין סכנה של שפעת. אתם נכנסים עכשיו אולי מוקדם מדי ופוגעים בדרך גם בכלכלה, במסחר ובעלי העסקים הקטנים? ממש לא. כמו שציינתי, אני חושב שהיינו צריכים לעשות מגבלות קודם לכן. ראשית, מבחינת הנתונים, אנחנו נכנסים היום ב-3,000 מאומתים ליום, ונכנסנו בפעם הקודמת ב-6,000. אמנם היה שיא יומי של 9,000, אבל הממוצע היה 6,000. אני חושב שככל שאתה נכנס או פועל בצעדים מאוחר יותר, יש לזה משמעות קשה יותר. כל יום שאנחנו מתעכבים, יש לנו יותר חולים קשים, יותר אנשים שנפטרים, ואנחנו לא משיגים בזה כלום. אם היינו יודעים להגיד שאפשר בלי סגר, כלומר אפשר לדחות את זה ונגיע להשפעה של החיסונים ונצא מזה, אז אולי זה היה מצוין.
אבל זה לא כך. אם נדחה את הסגר בשבוע, בשבועיים, ונגיע למספרים של פעם קודמת, שאנחנו דרך אגב לא מאוד רחוקים מהם, אז רק נעשה רע, רק יותר אנשים ישלמו על זה בבריאותם ובחייהם, וגם נצטרך להאריך את הסגר. במקום לעשות את זה נניח 25 יום, נצטרך על כל יום שאנחנו דוחים לשלם בתוספת של יום, ונגיע לימים, למספר ימים ארוך יותר. וגם הכלכלה נפגעת, וגם אנשים נפגעים. זאת החלטה לא הגיונית לדחות את הצעד הזה, ונכון לעשות אותה דווקא יותר מוקדם מאשר יותר מאוחר. אלא אם כן, אתה יכול להימנע מזה לגמרי, והמצב הוא שאי אפשר להימנע מזה. אבל מה אתה אומר לבעלי עסקים שבעצם איכשהו שרדו את השנה האחרונה, ועכשיו נכנסים לסגר שלישי, כנראה ממושך יותר ממה שאתה אומר. מה אתה אומר להם בעצם לגבי איך הם הולכים לצאת מהמשבר הזה ברמה הכלכלית? תראה, קודם כל, ליבי עם בעלי עסקים. זה באמת לא פשוט. התקופה של השנה הזאת היא לא פשוטה על כולנו מכל מיני היבטים, ובוודאי על בעלי עסקים. ויש עסקים שסגורים מתחילת הדרך, נדבר על התרבות, נדבר על דברים אחרים. באמת, כואב הלב. אבל אני חושב שהטיפול בתחלואה הוא טוב גם לעסקים. זה לא יעזור, אנחנו רוצים לצאת מזה. אם לאחר הסגר הזה, מאמצע ינואר ועלה, לא יהיה סגר נוסף, ויחד עם החיסונים, נוכל להתחיל לפתוח את המשק, ונוכל להתחיל לפתוח אותו בצורה יותר בטוחה, עם הפספורט הירוק וכל ההיבטים האחרים, אני חושב שזאת הבשורה, וצריך להסתכל קדימה. יש לנו עוד תקופה קשה לעבור, ואת התקופה הזאת צריך לעבור ביחד בצורה כזאת שאנחנו מקיימים את ההנחיות, וכולנו שותפים למאמץ להוריד את התחלואה. אגב, פרופסור אש, אני חייב לשאול שאלה אחת, סליחה שאני קוטע אותך, אבל הזמן שלנו מתקצר, אז אני חייב רק להבין, יש סיכוי שההגבלות יוחמרו תוך כדי הסגר? כלומר, נעבור שבוע, 5 ימים, ותחליטו על החמרה? תראה, במגפה הזאת למדנו שהכל דינמי, והכל יכול להשתנות, ובהחלט יכול להיות מצב שבו נראות פתאום עלייה בתחלואה בעוד שבוע, שבועיים, ונחליט שאנחנו עושים צעדים נוספים. צריך לקחת גם את זה בחשבון. זאת לא המטרה, זאת לא הכוונה, אבל זה יכול לקרות. פרופסור ראש, אני רוצה לשאול אותך השאלה האחרונה לסיום. אם אנחנו מסתכלים על דברים שהובלת או רצית להוביל, למשל סגירת הקניונים, למשל עכשיו, כפי שאמרת, סגירת מערכת החינוך, למשל ריסון מודע, כל החלטות הללו בעצם לא התקבלו ולא מומשו. האם אתה מרגיש שאתה משפיע בתפקידך כפרויקטור הקורונה? אני חושב שאני משפיע בהובלת הדרך. אני מודע אבל לכך שבמדינתנו ועל פי החוק, בסופו של דבר ההחלטות מתקבלות על ידי או הקבינט או הממשלה. אני עושה את כל המאמצים כדי שההחלטות יתקבלו בהתאם לראייה שלי. אני מבין שיש היבטים שונים, וכך זה נעשה במדינת ישראל על פי החוק, וצריך לדעת שמגבלת ההשפעה קיימת. אם היה נוצר תפקיד כזה שבו הפרויקטור או מי שממונה הוא הגורם המחליט והוא הגורם הקובע, כן, אז התמונה הייתה אחרת כנראה, אבל זה לא כך במדינת ישראל. נחמן אש, פרופסור נחמן אש, הפרויקטור הלאומי, תודה רבה שדיברת איתנו. נקווה שזה ייגמר מהר ולא יותר ארוך אלא יותר קצר דווקא. תודה רבה, פרופסור. בדיוק, בהחלט, תודה רבה.